לי החלטה אחת לשנה החדשה. אווירת ה-New Year Resolution. Yes. New Year Resolution. אני, זה כאילו מתחבר עם זה שאני בקרוב עובר בית שהוא בית שאני מסיים לבנות, ותוך שבועות בודדים, כן? אני עובר לשם. סוף יצא שנעבור באותו תאריך. יכול מאוד להיות. נערך פה יום חופש מהתוכנית, אבל בסדר. יכול להיות, אה? כן. אבל אני הופך להיות בבית החדש בן אדם מסודר. זיבי, זיבי, וזיבי, זיבי, זיבי. אין בן אדם אחד שעבר דירה ולא קיבל את אותה החלטה בול. אתה תבוא אליי הביתה, הביתה חדש. אני אראה סדר, סדר מופתי. אתה תראה סדר. אני אראה ילדים שקטים ומנומסים ומסודרים. לא, לא אמרתי. אתה לא תראה ערימות בחוץ, בכל מיני מקומות, של ניירת, של יצירות של ילדים, של... מה תעשה? תזרוק לפח את היצירות? לא, הכל, אני, יש לי איזה פנטזיית, הכל בתוך ארונות, הכל מסודר, בסלסלאות, על שולחנות, כאילו, אבל בתוך, אתה יודע, לא, לא, אתה תיכנס, ולפחות במרחב הציבורי של הבית, אתה לא, אני אומר לך, אני אעמוד בזה גם, אתה לא תראה בלגן. אתה לא תראה בלגן. עכשיו גם אני יודע שלבד אני לא יכול לעשות את זה, לכן, אני באמת רציני בקשר לזה, זה שינוי, יהיה פה שינוי. אוקיי. אני מתכוון לפני המעבר להזמין את כל הקצוצות האלה עם האוברול, עם האדומים שמסדרות את הבית. אני רוצה להביא, שלום, אני קצוצה ויש לי פתרונות אפסון ואוברול אדום. אני רוצה להביא מסדרת או מסדרות או מסדר חנודי. בתים כדי לקבל ייעוץ. הנה, קח סלסילה עם ציור של חיפושית עליה. כמו שאני תמיד אומר, לקבל ייעוץ זה לא בושה. כמו שכואבת לך הברך, אתה הולך לאורתופד, שיש לך קשיים בנפש, לך לפסיכולוג, שיש לך קשיים עם בלגן, תביא מישהו, תביא קצוצה עם אוברול. אני קצוצה ויש לי אוברול. אני אומר לך, יהיה פה סדר. יש לי המון רעיונות. הנה הרעיון, תמיינו את הנעליים. אלה שלא צריכים, זירקו לפח. לא, לא. וואו, את שווה כל שקל, כפרה. לא צריך נעליים לזרוק אותם לפח, ואם מחר יבוא לי עליהם, הנה, נפלה, קרסה התיאוריה שלך. אז אתה מבין? אז זה בדיוק העניין, שאני מסתובב. לא, אבל אני כזאת קצוצה ויעילה. לא, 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 לא. אני אומר לך, יהיה פה שינוי, יהיה פה סדר, וזה גם בדיוק הדבר, כן. שמדר. אני ברמה כזאת, אני מתכוון להיעזר ביוס ברמה כזאת של אפילו איך לסדר את המטבח. אתה מבין? איך שנוח לך, שים את הסיר. לא, אני רוצה ש... יש... אני לא מזלזל, יש גוף ידע, יש ידע נצבר. כן, מישהו, אתה צודק, אתה צודק. שיש לו ניסיון, נכון, עם הדבר הזה. נכון, נכון. והוא יודע שסירים כאלה צריכים להיות פה, כן. וסכום כזה צריך להיות שם, וקופסאות האלה צריכים להיות שם. ומה יותר, מה צריך להיות יותר נגיש, ומה נחשב, אלו אזורים במטבח נחשבים יותר נגישים, זאת אומרת, מה... למשל, קראתי כל מיני תיאוריות על משולש, בתכנון של המטבח באמת עשינו את זה, שיש את המשולש של הכיור, גז, מקרר, או תנור כיור גז, או משהו מאלה, שיש איזה זרימה מדויקת של התנועה, של השלושה האלה, של כיור גז מקרר, אתה מבין? אני מכיר את זה ואני תכננתי את המדבר החדש, כאילו הפוך על הסביבה. השיקול שלך הוא רק שיראה טוב, אנחנו יודעים. השיקול שלי, לא, יש לי שיקולים קצוצים. אני אומר לך. לפעמים אני לובש אוברול אדום, עכשיו גם עשיתי את הטעות. ואני שם קופסה קטנה. עם ארנב שעשויה מפוליגל. לא, ובתוך הקופסה אפשר לארוז הכל כלי תפירה, מספריים, חוט תפירה וכל מיני דברים שאנחנו צריכים. נגיד, אני לא רוצה את המגירה הזאת הקצוצים. שיש לי בה את התופסנים של השקיות פלסטיק, את הפנס. באמת, גם היית מנער את הבית שאתה מוצא פנס בבית. תשמע רגע, עשיתי את הטעות הקשה. אני לא מתאבט הפס אחת ליומיים לגג כדי לפנות את המרזב מעלים. בדיוק. או שהחשמל סתם קופץ כי הפעלת גם את המדיח וגם את הדוד ביחד. אתה צריך לחלץ תינוקת בוכה כי נהיה לה חושך. אתה מבין? צריך פנס. צריך פנס, נכון. השאלה...